הוא גיא, העסק שלנו מבצע פה את כל בעיות החשמל, חשמל לרכב, מיזוג אוויר לרכב, אביזרי רכב. אנחנו פה נותנים מענה גם לצמיגים, כל סוגי הצמיגים לרכבים פרטיים. זהו, העסק קיים כבר 15 שנה, מוניטין של הרבה שנים. אבל העסק שלנו, קודם כל יש מחירים אטרקטיביים, עבודה מקצועית ומהירה, שזה חשוב מאוד שגם העבודה תצא, שרכב ייכנס מהר וייצא מהר. יש לנו מערכת סאונד של רמקולים, מולטימדיה, מערכות שמע, GPS, כל מערכות ה-GPS, TV טיונר שזה ערוץ 1-2. פה יש לנו מחלקת מיגון, שזה מיגון למערכות הזעקה, מובילייזרים. אנחנו גם נותנים מענה לכל חברות הביטוח לגבי מוצרים של רב בריח ומיגון שאנחנו חותמים לחברות הביטוח. גם מערכות מיגון לרכב מתקדמים, כולל כספות למחשב, בקטע של מקצועיות וגיבוי של מערכות הביטוח. יש לנו גם מחלקה שהיא מחלקת חשמל לרכב, שיש לנו מחשב מתקדם שהוא מתחבר לכל סוגי הרכבים. זה המחשב. זה המחשב. זה המחשב. שזה רעיון גם יפה. זה המחשב שהוא נותן מענה לכל סוגי הרכב, קורא תקלות של חיישנים, והמיוחד במחשב הזה שהוא נותן אינפורמציה מדויקת לכל תקלה. אתה מחבר אותו לרכב והוא מוריד? הוא מתחבר לכל סוגי הרכבים, כן. והוא מאתר תקלות של חשמל. לא תקלות מכניות, תקלות חשמליות. וכמה זמן לוקח לבדוק את זה? זה תלוי, יש רכבים שזה לוקח בין חצי שעה עד שעה עד שמוצאים את התקלה. הוא נותן את היתרון במכשיר הזה שאתה מתחבר דרך בלוטוס, אתה יכול לנסוע עם האוטו והוא מאתר את התקלה ברכב תוך כדי נסיעה. שני אפשרות, אפשר גם שבן אדם לפעמים התקלה קורית תוך כדי נסיעה, אז הוא קורא את התקלה, אני יושב במשרד, האוטו נוסע, זה מחובר עם בלוטוס ואז אנחנו רואים את התקלה. בדיקה כללית הינה תלוי בסוג הרכב בין 180 עד 280. יש רכבים שיש תקלות שקשה מאוד לעלות עליהם, והמחשב הזה קורא את כל התקלות. פה יש לנו כיסוי לרכב, ויש לנו פה את המחלקת מיזוג אוויר, שזה מכונות למשאיות, למילוי גז למשאיות. ויש לנו כמו שאנחנו רואים פה זה המחלקה של החשמל. פה אנחנו מבצעים גם עבודות של מיזוג אוויר, תיקונים של נזילות למיזוג אוויר וצמיגים, כל מערכות הצמיגים לרכב. כמובן שאנחנו עושים פה גם איזונים לרכב. פה אפשר לראות בפנים, יש לנו פה מחלקה של פה אנחנו משפצים, יש כאן את הצמיגים, מכונות של הצמיגים, סטארטרים, אלטרנטורים שאני מתקן אותם בעצמי במחלקה, וזהו. יש פה שירות מלא, שירות מלא, חוץ ממכונאות ופחחות, אנחנו עושים פה את הכל, כולל טיפולי סיכה, שמנים, פלאגים, פילטרים וכיוצא בזה. מצוין. עכשיו אתה יכול כמה לתת טיפים לאנשים, לדוגמה עם הצמיגים. כן, בצמיגים למשל, אנחנו יכולים לראות קודם כל צמיג חדש, אנחנו יכולים לראות שבצמיג חדש אפשר להבחין, קודם כל, כשבן אדם ניגש לרכב, הוא יכול לשים לב שיש, לרוב הרכבים צריך לראות שאין שחיקה בצד של הצמיג. לרוב, אם יש שחיקה, כדאי לעשות כיוון פרונט, אם הצמיג נאכל מהצד. עכשיו, אם הצמיג אכול מהאמצע, אנחנו יכולים לקחת מטבע ולהכניס את המטבע, המטבע צריך להיות כרבע מהעובי שלו. ואז אנחנו יכולים לדעת אם הצמיג אמור או לא. מצוין, אבל... עכשיו יש עוד טיפ לגבי מצברים, כדאי לפתוח כל 3-4 חודשים את הפקקים במצבר ולבדוק מים. המים צריכים להיות במצבר כסנטימטר מעל הפלטו.
פותחים את הפקקים ולשים רק מים מזוקקים. מים מזוקקים ולהישמע להוראות יצרן של הזה. ואחד לשנתיים כדאי להיכנס לחשמלאי שיבדוק את המצבר גם בעומס, ואז הוא יקבל המלצה אם להחליף את המצבר או לא. בנושא של צמיגים, איזה חברות אתה מומלץ? לדוגמה, אני רואה אצלך הרבה... יש לי את רוב סוגי הצמיגים שאנחנו יכולים, גם אם אין במלאי, יש לי עוד מחסן גדול שאני לוקח באותו הזמן, זה לוקח 5-10 דקות. הצמיגים שאנחנו עובדים איתם זה קלבר, פדרל, גודיר ומשלין, שזה רוב סוגי הצמיגים. זה תלוי גם בכל רכב זה משתנה, אם יש בכלל באותו את העמידה הקיימת. מה מספר אחת, לדוגמה, לדעתך? בצמיגים? חברה, כן. חברה שהיא חברה שאנחנו מאוד, זה משלין. משלין הם צמיגים מאוד איכותיים וברמה מאוד טובה. אבל המשלין הוא צמיג גם מאוד יקר, אז יש רכבים שהוא לא מתאים להם גם בגלל המחיר, בגלל שהרכבים הם יחסית זולים והצמיג עצמו הוא מאוד יקר. אז איזה מחיר בין הכי זול? הצמיגים היום שהוא צמיג הוא איכותי והוא יכול להתאים לכל כיס זה פלקן. זה צמיג יפני שהוא צמיג יחסית חדש והוא נכנס לשוק מאוד חזק, הוא גם לקח מספר אחד בתחרות שנערכה בבלימה, וזה צמיג מאוד איכותי. ועלות של צמיג... היום הצמיגים זה תלוי, בעלויות של צמיגים, יש לנו פה, אנחנו נותנים הנחות של עד 50% לצמיג, והצמיגים זה תלוי בין צמיג לצמיג. נו, לדוגמה, הכי זול והכי יקר. הכי זול יכול להתחיל בצמיג, הכי זול מתחיל ב-350 שקל לצמיג, זה לפי מידות, זה הבעיה, זה הבעיה שזה לפי מידות. תציג אותו. יאללה, תספר קצת. רגע, עכשיו בלעם. לא צריך, רגע. לא, הוא הלך טוב. הוא צועק, אבל... מה יש לו? זה לפי מידות. זהו, אמרתי לו, לפי הצמיג הכי זול יכול לנוע מ-200 שקל. בקיץ עצמו עובדים על מיזוג אוויר, איתור תקלות, יש לי מכשור חדיש לאיתור תקלות של מיזוג, דליפות של מיזוג, יש לי מכשור מאוד חדיש של דליפות גז, ואנחנו מוצאים כל נזילה שיש, וזהו, זה ברמה עקרונית המקום. השירות הוא שירות אדיב, מהיר וזריז, וגם עבודה מקצועית ומחירים טובים. זה הכי חשוב. אוקיי, תודה רבה. עבודת כיסוי אור. בבקשה. זה היום החלפתם. זה היום החלפתם. וכמה עולה עבודה כזה? עבודה כזאת היא 700 שקל. כולל כיסוי? כיסויים, כיסוי הגה, שכיחים. ממש מחדש את האוטו. יכול לזרוק איזשהו טיפ על כיסוי הגה, כאילו... כיסוי הגה עדיף לשים כיסוי מאור. כיסוי מאור לא מתקדם, זה כיסוי מאוד איכותי, כיסוי... זה הדוגמה שלו. זה כיסוי מעולה. אני אוהב את הצבע אוף ווייט, זה מתאים לי לאוטו. כמה? שעתיים עבודה עבדו עליו, יצאה עבודה יפה, כמו שאתה רואה. מחיר סביר, אני מבסוט מהתוצאה, אני צריך לראות אם האישה מבסוטית. האוטו יצא יפה מאוד, שינה תדמית. אמן.